הם רגילים במושב, בחוגלה, לשבת על הנדנדה, לא לעבוד קשה. רק לעשות ילדות. נכון? את תכף רואה אם זה תפס או לא. זה תפס, זה תפס, תראה איך זה תפס. קטיה, how are you, קטיה? קטושקה. You exciting to see everybody? מה, הבריץ' משחק? כן? ירקלה, סלוט, ירקלה. אור, כיף פה? לא, סתם. את רוצה לעבור לבנימינה? כן. את רוצה לבחור איזה בית לגור? שיהיה לך בית כזה עם דשא? כאן. כאן? אז איפה נורית תגור עם מנחם? הם יעברו לה אלינו. אני חושבת שזה... ענת בתיאבון, ענת, דאגת שלא יהיה לך. דאגת. ענת, אמרה לי זוזי מהשולחן, תשאירי לי משהו. באמת מצלמת את זה. ליולינקה, זה עובר סטרייט לאמריקה. קטיה, גזונטייט. גזונטייט. זה גם עם קול. מה? הכל שומעים, תיזהרו. יולינקה! תצעקי אורנלה. מה שלומך? חג שמח, פסח כשר. אצלה ממש. אצלה כן? נכון. יותר מאשר אצלנו. אין ספק. נורית, הבית מקסים. אנחנו חושבים מה לעשות איתו, כי אנחנו בחזרה שניים. אמא לא בא לי יותר. רוצה להגיד משהו ליולינקה? אמן. חמודה. עדי ועמית, הבנות של טל וענת. אור, את יודעת איך קוראים לו? קוראים לו אמרי. הוא הבן של טל ואלון, אמרי. רועי, אתה מכיר את אמרי? לא אמרי שלו, אמרי הזה, גם לא קוראים אמרי, רועיקי. גם לילד הזה קוראים, אמרי חיריק. הוא הבן של טל, בדודה של אבא. הם דו משפחתיים, הורידו אותם בתים יפים. מה, אתה רזן? עוד רגע תעשי, בום. נחמד מאוד. אז קודם כל אנחנו מאוד מאוד שמחים לארח כל המשפחה ביחד, קטושקה וירקה, הגיעו אלינו לשבוע. והם כיוונו את בואם גם לפסח, וגם אמא חוגגת בעוד שבוע 85 שנה. ושניר חוגגת גם כן. רגע, לאט לאט. ובפברואר, פברואר אבא חגג 85 שנה, ומכיוון שהוא היה מאוד חולה והיה בבית חולים, אז הוא אמר שהוא לא רוצה לחגוג את היום הולדת, הוא רוצה לחגוג יחד עם אמא באפריל. אז הגענו לאפריל, והכל בסדר, ושניכם חוגגים ביחד 85. שקט. כמובן בתמיכה של כל המשפחה. נוסף לזה היום שניר חוגג יום הולדת גם, היום בדיוק.
אז בואו נשאיר להם כמה שירי יום הולדת. אז יאללה. ומור של רונית בשמיני בליל הסדר. אז לכולם. אסי, לא מדבר על זה. אסי תשיר, אני מקליטה אותך. תביא לי מספיק. שרון, סתובבי. יובב עם המשקפיים. יאללה. מההתחלה מצלמים. אני רוצה רק באותה הזדמנות להודות לכל הילדים ונכדים וחתנים. ונספחים. אני יודעת מה. נתחיל עם מנחם ועם מורנה ועם נורית ועם נעמה וכל הנכדים וסוסן ואורי, כולם יבדו אצלי 24 שעות. לא ראיתם דבר כזה שמישהו יושב כל כך הרבה זמן, עשיתי להם מספיק צרות בסוף. מה שאני הכי מצטער שהצעירים היו צריכים לעבור את לראות את הדבר הזה בבית חולים. מה יש לך בה? מי את מדברת? שניים. תודה רבה. יש עוד מתנות.